יש פה מישהו? איפה למעלה? גברת, תהי איתי, איפה הילדים? קחי את הכלב מפה, איפה? פתחי לי את הדלת. יש לי ילדים פה, קטנה. חמודים. בואי, גברת, תעזבי את הזה. תעזבי, תוציא את הילדים. תעזבי את הכלב, לכי לילדים. תעזבי את הכלב. תביא את הילדים מהר. קטנה, זה מתחיל להתלקח, יש לי פה כמה ילדים. מוציא אותם מהבית. נו, למעלה. יש עוד אחד? חמודי, בוא, בוא איתי. בוא חמודי, בוא אליי. בוא אליי. בוא חמודי, הכל טוב. למה? בוא חמודי. הכלב. למה? תזיז את הראש. למה? רגע. אחי, קחו את הילד, בואו לפה. בוא לא, יש לי כלב פה, נו, בואו כבר! איך הוא? קטנה, יש לי פה, חילצתי 3 ילדים, יש לי פה גם איזה כלב קטנה. בוא. בוא, זורד למטה! למה זה הכל? יש לי דרך מעלה? כן, כן.